חיפש בנרות רופא שתביאי הביתה לאימא, עורך דין שיזרוק את המילה הנכונה שתיקח אותך צעד קדימה. ואז יום אחד שר קצת לבד, נפלו לך מלא הסימונים, הבנת שעדיף לך שליח ברור על שפחות חשובים המיליונים. ואור קטן מרחוק נותן לי סימן, הנה הגיע הזמן. בלילה, נראה לי אכלתי מדוק, בין כל המילים הגדולות של החר בכלל לא מצאתי תעוק. הבאתי כבר את הסיבוב, ישנתי באוטו, נהייתי מחוק, הטרצה בראש מתעלת, סגלתי את הדלת, מרגיש כמו חיית בריתוק. איך התרגלתי לא לכאוב אחרי הכל, אתה אותי אחר, הקמתי חלום, אולי טיפה שחר ילדות. ואור קטן מרחוק נותן לי סימן, הנה הגיע הזמן. Yes, ma'am.